אחד התלמידות. שלום. פה זה הבסיס טירונים של גבעתי? שלום. מי שואל? מה? מי שואל? את מביטחון שדה? לא, אני אימא של אבנר אלקיים. הוא טירון מהמחזור האחרון. לא, אני שואל כי לפני כמה חודשים הייתה לנו ביקורת פתע. אתה זוכר את המקרה הזה, אתרי? זוכר טוב. 21 יום בפנים. לא, מה פתאום? יש לי פה תעודת זהות. הנה. והפרטים של אבנר בפנים. אתה מכיר אחד אבנר אלקיים? אבנר אלקיים? כן, אבנר אלקיים, מכיר? הוא נראה. איך הוא נראה? מה זאת אומרת איך הוא נראה? איך הוא נראה? הוא גבוה, נמוך, שמן, סימנים מיוחדים. הוא נראה רגיל. לא עולה לי עכשיו. שאל אותה אם היא רוצה סנדוויץ', יש לי פה אחד ספר בבודקה. רוצה סנדוויץ'? לא, תודה. קצת מים אם יש לכם. קצת מים. יש קולה בבודקה, תשאל אותה אם היא רוצה קולה. רוצה קולה? יש לו בבודקה. תודה, באמת, תודה. בואי תכנסי, גברתי. בואי, תביא לי את הסיגה. 31, 32, נכון, 33, לא, 34, יורד, 35, למים, 36, אבל, 37, 38, 39, 39, 40, אין פה ברגל. מה זה, עוד אחד, 40, אין פה ברגל. יפה, כולם לעמוד על הרגליים. כולם מרימים ידיים למעלה. מבריגים מנורות. שורף לנו בידיים ונשבור אותם. איך אני קטורת דלק שף? רגע שלוש תבוא רק שף, 2, 3, רק שף! אז תקשיב טוב, אחרי שלוש נכנסים לחדר אוכל. אוכלים מה שיש. מה שאין? לא אוכלים! יפה. 60 שניות מול חדר אוכל. אחרי שטפתם את הידיים, זוז! 60 שניות! אפשר עכשיו תביא פה. תביאת הסף, אני חייב לשלוח לך פה. 200 שקל גג, גידי. כמה שזה עולה, אני משלם לך על המקום, פלוס בונוס 50 אחרי. אתה צריך בונוסים ותחזיר לי בהזדמנות. כך. בהזדמנות. 40 שניות! 40 שניות!